טוב לכולם, ברשות אמי מורתי. גם אני מתרגש ורואה עד כמה יונתן היה אהוב על רבים וטובים, וגם אתם, צוטי ואסתי וכל המשפחה, ידידים, חברים מכל המקומות. באמת זה דבר שלא רואים הרבה פעמים, וזה מצביע על האיכות של הנפטר, שמנוחתו תהיה כבוד. אני ראיתי קודם את יקיר, הנה הוא בזרועותיה של ניצה, וזה בעצם הממשות הגדולה של המשך החיים של יונתן. אני נזכרתי בגמרא במסכת תענית שאומרת שיעקב אבינו לא מת, ותמהים ושואלים מה זאת אומרת הוא לא מת, הוא כן מת, הרי קברו אותו והספידו אותו. ואז הגמרא מביאה שם את הפסוק מירמיהו, ואתה אל תירא עבדי יעקב, נאום השם, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים, ושב יעקב ושקט ושענן ואין מחריד. הגמרא אומרת, יש כאן היקש בין יעקב לבין זרעו. מקיש הוא לזרעו, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. ואני מתאר לעצמי שבני המשפחה ניצה והסבא מאיר, הסבא והסבתא אסתי וצוקי, בוודאי מרגישים כך, רואים אותו ונזכרים ביונתן, ומרגישים שהוא השאיר שם ושארית כאן בארץ, ובשמו נחרט בחיים. וזה דבר משמח וטוב ומרגש גם כן. יונתן היה אדם ערכי, כפי שידעתם והכרתם מהצדדים השונים שלו, והוא גמר את לימודי הרפואה, ועולם הרפואה הפסיד רופא בעל ערכים גבוהים, מפני שכמו בכל התחומים, גם בתחום הזה של הרפואה, ישנם רופאים וישנם רופאים, יש כאלו שבאמת מוסרים את כל כוחם למען החולה, למען הפציינט, למען האידיאל שיש בשליחות הרפואית, ויש כאלו שלפעמים קצת שוכחים מזה ונוטים יותר אל הרדיפה אולי אחרי ממון, כמו שיש בכל תחום, כידוע וכמפורסם. ולפי מה שהכירו את יונתן, אז הוא בוודאי היה נכנס למסלול הזה של הרופאים שלא מסתכלים על הזמן ועל השעון ועושים את המוטל עליהם ואפילו מעבר לזה למען טובת החולה. אני רציתי בכמה דקות לשתף אתכם באיזושהי בעיה, אפשר לקרוא לה פילוסופית, שקשורה לבעיה שהייתה בעולם הרפואה בזמנו, ותנו בבקשה את דעתכם עליה, מה אתם אומרים. היה רופא נשים שפופולרי, הוזמן הרבה לעזרה ולטיפולים, והוא הרבה פעמים התאה את הנשים שהיו בהיריון מתקדם בשלבים האחרונים, ואמר להם שהוא חושב שהתינוק במצוקה, והוא המריץ אותם לעשות ולהסכים לניתוח קיסרי. למה? מה יצא לו מזה? ניתוח קיסרי, אפשר להרוויח יותר כסף אולי, אפשר לתזמן את השעה, במקום שזה יהיה 3 אחרי חצות בלילה, זה יהיה 3 אחר הצהריים ביום, יותר נוח. וככה הוא נועד הרבה. והגיעה שעה שהוא אמר לעצמו, די, עד כאן, זה לא בסדר. הוא תפס את עצמו בידיים והוא החליט שהוא רוצה לתקן את כל מה שהוא עשה בעבר, והוא הלך והתייעץ עם מישהו ושאל, איך אני חוזר בתשובה בנושא הזה? אז אמר לו אותו יועץ, תראה, יש לך רשימות של אנשים, תתקשר אליהם, תתנצל על מה שפגעת בהם, ניתוח זה פגיעה, חבלה מיותרת אם היא מיותרת.
ותבקש סליחה, תפצה אותם כספית, ואם הם יסליחו לך ויתפייסו, אז הרווחת. ואם לא, אז יש לך בעיה. ואז הוא אמר, אבל ישנו מקרה אחד, תגידו לי מה לעשות. עשיתי ניתוח קיסרי לפציינט אחד, בתוך ידי הניתוח גילית אצלה גידול סרטני ברחם, ועל ידי הגילוי הזה יכולנו לטפל בה במהירות ובזריזות וחייה ניצלו. האם גם על המקרה הזה אני צריך לבקש סליחה או לא? הכוונה שלו בהתחלה הייתה לרעה כמו בכל המקרים האחרים, אבל בסופו של דבר האישה הרוויחה את החיים שלה. מה אתם אומרים? צריכים על זה סליחה ומכילה או לא? לא. לא. טוב, זו תשובה. הוא הציל, הוא הציל את החיים. נכון. אפילו שלא הייתה כוונה הראשונה. אפשר עוד להגיד יותר מזה, שאולי הייתה כוונה מלמעלה, שכל המקרים האחרים עשו להוביל למקרה הזה שהוא יציל אותה. זה בוודאי יכול להיות נכון, אבל אנחנו מדברים בבני אדם. מה הוא כבן אדם צריך לעשות, או חייב כלפי המקרה הזה. אז מישהו אמר כאן, חיים אמר שבוודאי שהוא לא צריך לבקר, בגלל שהוא הציל את החיים שלה, יש כאן נקודה אחרת? אבל המטרה הראשונה שלו הייתה להרוויח קודם כל. בדיעבד הוא גילה את זה. מה אתה אומר שאתה משנה את התשובה שלו? לא. בסדר, כן. מה? גם ככה, גם ככה. כן. כולם צודקים. זה יכול להגיד, אבל זה שהוא צריך לבקש סליחה. על הכוונה הזדונית שלו. מה? אין צריך לבקש. כי מלכתחילה, אם הוא לא היה מגלה את מה שמגלה, הוא היה פוגע בה. האישה הפסידה כי פגעו בכבודה, אז צריך לבקש מהן הסליחה. אבל אני מציע לו שבהזדמנות הזאת, שנדבר עם כל האחרות, נספר להם על המקרה הזה. יוני. זאת אומרת, לפי שיטתך... לפי דעתי, פיקוח נפש דוחה כל דבר אחר. אבל הוא לא ידע שזה פיקוח נפש. אבל בדיעבד הוא... לא ידע שזה פיקוח נפש. אבל במקרה, כמו כל החיים, זה מקרה לפעמים. טוב, בכל אופן. יוני, ולו לכולם היה חלפה, והמוטב, והמוטב, קיבל עשר חולות לכולם את סרטן, אז כולם הוא הצליח להציל. זו אותה שאלה, זו אותה שאלה. מה זה משנה אם זה אחד או... אז מה התשובה? בואו ננסה לדמות את זה ולהשוות את זה לאיזה שהוא מקרה מן המקורות. מישהו יש לו איזה רעיון? אז לרב חי בן אתר, הצדיק המרוקאי, שגם האשכנזים נוערים לקברו לקבל ברכות שקבעו בהר הזיתים, בפירוש של אור החיים על התורה, הקטע האחרון בחומש בראשית, על הפסוק שיוסף דן עם האחים שלו, והם חוששים אחרי מות אביהם, הוא התנכל להם, והם מביאים את החשש הזה, ואז יוסף אומר להם ככה, ויאמר אליהם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוקים אני, ואתם חשבתם עליי רעה. אלוקים חשבה לטובה, למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. זה מזכיר את מה שאת אמרת. נכון, אבל רק רגע, זה דבר אחד, מה שהתורה מספרת על מה שיוסף עונה לאחים. האור החיים אומר ככה, והרי זה דומה למתכוון. להשקות חברו כוס מוות, רעל, והשקעו כוס יין, בטעות, התפספס לו. במקום לתת לו את הכוס מוות, נותן לו כוס יין. ואז אומר האור החיים, שמה שכתוב בפסוק זה דומה למקרה הזה, ושאינו מתחייב כלום, והרי הם פטורים וזכאים. הרי הם פטורים וזכאים זה משהו שהוא מדבר על האחים. ובאמצע הוא הכניס את המקרה הזה של אדם שרוצה להרעיל את השני ובטעות נותן לו כוס של יין והוא משווה בין הדברים. וזה נראה בכיוון שאמרת אתה,
לא צריכים לכאורה סליחה וכפרה. אבל כולם מקשים על האור החיים הזה מסוגיה מפורשת שהיא גם כן ידועה פחות או יותר. מה קורה? אדם מתחשק לו לאכול חזיר. זה גרוע שמתחשק למישהו לאכול חזיר? פעם שאלו, באים בחוץ לארץ, כל מיני שווקים שדקים, דגים טמאים ופירות ים, ודברי ראיתם. הולכים לראות את זה, זה טוב? מה אתה הולך לראות דברים שהם שקצים או רמסים והתורה אוסרת? אז אני הזכרתי שהתורה לגבי חזיר כתוב, שהאדם לא יאמר אי אפשי בחזיר, אלא אפשי ואפשי, אבל מה יעשה שהתורה אסרה? לך לשוק שם, תגיד, איזה יופי, יוצא לי ריר מהפה כבר ומי... אבל... מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות שהתורה אסרה? בכל אופן, אדם רוצה לא עלינו לאכול חזיר. הוא מכניס את הבשר לסיר ומבשל, והריח נכנס לאף שלו, והריר מתחיל לצאת לו מהפה כבר, והנה הוא מגיש את הבשר לשולחן, ומתחיל לטעום ורואה, אוי ואבוי, זה לא חזיר, זה טלה. הוא חייב במשהו או לא? הוא חייב על משהו או לא? כוונה. כוונה. מה הכוונה? מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרף למעשה. לא, זה היה... מה לי מהכוונה? מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרף למעשה. זה היצר. חייב במשהו או לא? זה היצר. כן, כן, זה היצר. מה? לא. אז הגמרא אומרת את זה לגבי מקרה אחר, אישה נדרה להיות נזיר, נזירה. לבעל יש רשות להפר את הנדרים של אשתו, והוא שמע אותה שם בחדר השני, צועקת, התלהבה ממשהו, אומרת, אני נודרת להיות נזירה. הבעל אמר לעצמו, אני מבטל את הנדר שלה. היא לא שמעה שהוא מבטל את הנדר. למחרת היא כבר שכחה, או שכבר התחשק לה לשתות יין, הלכה ושתתה יין. היא עברה עבירה? היא עברה עבירה? לא, למה? היא לא נזירה, בעלה הפר לה. אבל בכל פעם התורה אומרת שהיא צריכה סליחה ואף בקשת מחילה מהקדוש ברוך הוא. ישנו פסוק שאומר, אישה, האיש שלה, אישה אפרה, והשם יסלח לה. והשאלה, אם הבעל הפר, למה השם צריך לסלוח לה? והתשובה היא, מפני שהיא כששתתה, היא הייתה משוכנעת שהיא עושה עבירה. ובאמת היא לא עברה עבירה. אז על זה היא חייבת כפרה. אז לכאורה, אם אנחנו משליחים את זה למקרה שלנו, שלנו הכוונה על האור החיים עם הכוס רעל וכוס יין, אז האדם הזה רצה לעשות דבר רע, ובסוף הוא לא עשה מפני שזה לא היה רעל אלא יין, אבל זה כמו חזיר וטלה. חזיר וטלה זה כמו אישה ויין, נזירה ויין, זה אותו דבר. הוא רצה לאכול חזיר, מכניס לפה את החזיר, מתברר שזה לא חזיר. אז רואים שצריכים על זה כפרה. אז גם אצל יוסף אולי צריכים כפרה, גם אצל הרופא שלנו צריכים כפרה. אבל קודם אתה אמרת כוונה, ובאמת אמרתי לך שכוונה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרף למעשה. אז למה כאן יש פסוק בתורה שהגמרא לומדת ממנו, שמענישים על הכוונה? מה ההבדל בין הכוונה ההיא שאני אומר שכוונה רעה לא מצרפים למעשה, לבין המקרה הזה? מי שהפר את הכוונה. מה זאת אומרת? כאן זה אדם הפר, הבעל, וכאן... למה? בגלל שהוא ארגן את הדברים בצורה אחרת? לא, אבל אני מדבר עכשיו על המקור. המקור הוא בנזיר, בנזירה ויין, בחזיר וטלה. בשני המקרים האלו הייתה מחשבה רעה, אבל המעשה לא היה רע. וצריכים כפרה. למה צריכים כפרה? הרי יש כלל שמחשבה רעה לא מצרפים למעשה. למה כאן זה שונה? תגידו הבדל. מה ההבדל? בוא. שופה מאוד. חזר בשנה. מי שלמדת בלתי מהיר. מה התשובה? מה? מה התשובה? מה הוא אמר? התשובה היא שמחשבה שלא מצרפים למעשה, הוא רק מחשבה. זו מחשבה שנשארה כמחשבה. נכון. אני חשבתי ותכננתי, לא עשיתי שום דבר בסדר. זה לא מעשה. זו מחשבה שאינה מצטרפת למעשה. למה? מחשבה טובה מצטרפת למעשה. מחשבה טובה מצטרפת למעשה. מה ההבדל?
מסביר המהר"ל מפראג שיהודי בעצם רוצה לעשות דברים טובים ולקיים את המצוות. אבל לפעמים, כמו שאמרת, היצר לוקח אותו לצדדים והוא לא מצליח. אבל באמת האמת הפנימית שלו שהוא רוצה. אז כשזו מחשבה טובה, זה מזוהה עם הפנימיות שלו, אז כאילו שהוא עשה. מחשבה רע זה רק איזה משהו, גדיל מחשבה לשנייה עובר כערף עין אצלו בראש ונכנס ויוצא. גמרנו. אז זה לא דבר מספיק רציני. בסוגריים אני אומר לכם איזה חידוד על העניין הזה של מחשבה רע ומחשבה טובה שאמרו. מה קורה כשאנחנו מתפלים 18 קצת בעריכות וכבר החזן חוזר חזרת השעץ ואומר קדושה. אנחנו באמצע 18 לפני לוקאי נצור. מה עושים? אז שותקים, מקשיבים, ומה שהחזן אומר, שומע, אתה המתפלל שומע, זה כמו שאתה...